היי, איתי, מה אומר אחי? מה אומר אחי? אתה בא לחפור אחי, הבאתי קלף הפירה ככה. יאללה, אני עוזר אתם. יאללה, בו. שם אותם. לכם מודים נופל לתוך זאת הרב תאמין לי מחמול, אלה היהודים האלה צהר רעוק אותו, אמין לי. בדוד. פשוט, חדר ללילה, בית בגשם, רחות עצים לאים בטות, ושנינו שיקורים. אם ייפרד אני אמות, היא לוחשת וגועשת, תתארו לכם עוד הזדמנות, לחזור פתאום לנעורים. Say Shy City
תראה, כל התמיד בעולם. שמע אחי, אנחנו בבעיה. כן. על הקטע הזה עכשיו עם האוצר, לקחו לנו אותו, מה נעשה? תקשיב, לפחות יש לנו את התמונה. מה נעשה איתה? בן דוד שלי הוא בעתודה ארכיאולוגית. הוא גם סיים בהצטיינות שם, הוא גאון. בקיצור, אני יכול לדבר איתו, נשאל אותו כמה האוצר הזה שווה. ואז אני הולך לחפש את הבדואי. תשמע אחי, אם עוד לא הבנת, זה לא סתם אוצר, זה אוסטרקון. אוסטרמה? אוסטרקון, הוא תתקשר אליו, הוא הסביר לך. טוב, שנייה אחי. אני, מה קורה אחי? תקשיב, אני וחבר שלי הלכנו לחפור באיזה גבעה אחי, מצאנו שם אוסטרקון אחי, משהו מגניב, זה משהו ממש עתיק וזה. בקיצור, רצינו שתבוא לאישי, שתראה את האוצר. אוסטרקון זה מתקופת התנ"ך, לא היה נייר, אז השתמשו בחלקי כלים שנשברו ממך. אבל איך כל זה קשור אליהם? כן, האמת גם אני לא כל כך הבנתי. אתם לא מבינים, אתם מצאתם חרש לחיש מספר 23. אתה אומר כאילו שמצאנו פה מציאה ארכיאולוגית שגם הארכיאולוגים הגדולים לא מצאו. בדיוק, כן, בדיוק. איפה אתם מצאתם את זה? באיזה אתר? האמת, הלכנו פה קרוב דווקא, חיפשנו שם איזה משהו, היה אתר ארכיאולוגי כזה שם, תשאו אותו לא מזמן, אז אמרתי לאיטיאל, בוא נלך סתם איזה יום אחד נחפור שם. ובדיוק איך שמצאנו את זה מהבור, אז באו שתי בדואים ולקחו לנו את זה. אז למה אתם חכים? בואו נלך לחפש את זה מחדש. אבל איך? אל תדאג, אחי, סמוך עליו. מה אמרת לנו לבוא לשדה הזה עכשיו? וואלה. בואו אני אכירו משם, נחפה, ואז אחר כך נכנס שם איתה היו. כי הם עברו מפה. סבבה, זה הרבה נראה. מה, לכאן ככה? פה, נחפה. מישהו מצא משהו? עזוב, בוא, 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 זה רגע, זה אולי זה של זה? יא! תראה לי skin and I count my sins and I close my eyes and I take it in.